רק מרחק דקות נסיעה מהעיר הסואנת, בתוך עיר רגוע של שקט ושלווה. סמוך לשכונת תלפיות נגלה המלון רמת רחל הפסטורלי, המשקיף על נופו המרהיב של מדבר יהודה, ההרודיון, בית לחם וירושלים. המלון משלב אווירה כפרית מוקף בגינות ירק ודשא, עם כל השירותים והנוחות של מלון חדיש ומודרני. במלון 165 חדרים מרווחים המיועדים לתת מענה למגוון רחב של צרכים ופונים אל הנוף עוצר הנשימה. מלון רמת רחל מתגאה במגוון גדול של אולמות אירועים וכנסים בכל סדר גודל אשר הופכים אותנו לאחת הבחירות המועדפות על חברות ולקוחות פרטיים. בסמוך למלון נמצא גן האירועים מסיק, שהינו מותג מוביל בתחום האירועים בירושלים. כמה נפלא לסיים יום גדוש פעילות בארוחת ערב ישראלית עשירה במסעדת המלון. מסעדה הצפה אל הנוף של בית לחם והשכונות החדשות של ירושלים. המסעדה כשרה ומציעה אוכל מהמטבח הים תיכוני. התפריט עשיר ומגוון לענייני הטעם ומוקפד בפרטים הקטנים ומוגש בסגנון בופה. לאורחי המלון גישה חופשית למרכז הקאנטרי קלאב הגדול והמטופח שלנו, המתהדר בבריכת שחייה יוקרתית, מתחם ממגלשת המים הארוכה בירושלים ו3 מגרשי טניס. האורחים המעוניינים לשמור על שגרת הפעילות הגופנית מוזמנים להיכנס למרכז הספורט המצויד במכשור החדיש ביותר. ניתן גם להתפנק בטיפולי ספא על ידי צוות מקצועי ומנוסה במרכז הספא שלנו. לחובבי הטיולים שביניכם מומלץ לבקר באתרים המקיפים את המלון, וביניהם הגן הארכיאולוגי מימי בית ראשון, מצפה יאיר המשקיף על העיר ירושלים, וכמובן פסל עמודי עץ הזית המפורסם של הפסל רן מורין.